תרגיל 88 בעמוד 25, כרגיל תעצרו, תסתכלו על השרטוט, תראו אם הוא ברור. מדובר פה בשתי מכוניות, שתיהן יוצאות מהעיר א' לעיר ב', לא רשמתי פה, זאת העיר א' וזאת העיר ב', אחת נוסעת ישר, לוקח לה 4 שעות, השנייה נוסעת רבע מהדרך, חוזרת חזרה לנקודת המוצא, ואז נוסעת לעיר ב' ומגיעה חצי שעה אחרי המכונית הראשונה. די ברור שאפשר להשוות פה או לנסות לעבוד על הדרכים שעשו שתי המכוניות, כי יש לנו את הזמן ויש לנו את המהירות, סוג של יש לנו את המהירות כי שמתי פה משתנה והשתמשתי באינפורמציה שהרכב השני נוסע ב-30 כמה שיותר מהר מהרכב הראשון, למרות שזה לא כל כך נראה אולי בסרטוט שלי. כמה דרך עשה האוטו הראשון שמסומן בירוק, הוא נסע 4 שעות במהירות V, כלומר 4AV. כמה דרך עשה האוטו השני שמסומן באדום, הוא נסע במהירות V ועוד 30, במשך 4.5 שעות, 4.5 שעות כפול V ועוד 30. הטריק בתרגיל הזה הוא להבין מהו הקשר בין שני המרחקים האלה. זה לא, הם לא שווים אחד לשני, ברור שהירוק והאדום לא עשו פה את אותה דרך. מה בכל זאת? הירוק עשה את הדרך פעם אחת, האדום עשה אותה פעם אחת שלמה, ועוד רבע ועוד רבע, כלומר בסך הכל הוא עשה את הפעם וחצי. זאת אומרת, הוא פעם וחצי יותר מהירוק. כלומר, אם אני אכפיל את הירוק באחד וחצי, אני אמורה לקבל שוויון. פעם וחצי הדרך שעשה הירוק אמורה להיות שווה לדרך שעשה אדום. שוב, משוואה אחת עם נעלם אחד, 1.5 כפול 4V זה 6V, שווה ל-4.5V ועוד 135. 1.5V שווה ל-135, אפשר לכתוב את זה גם ככה, 3 חצאים V שווה ל-135. V שווה ל-90 כמש, ותמיד כדאי לראות מה ביקשו. ביקשו את המהירות של כל אחת מהמכוניות, אז אחת מהן היא כמובן 90, והשנייה היא V ועוד 30, זה 120 כמש.